רבות אנחנו מדברים על הפוליטיקה, והפעם איתך פרופסור ירון זיו, אנחנו רוצים לדבר על אינטליגנציה של פוליטיקאים, ואתה מנסה לומר, בוא נחפש את האינטליגנציה הרגשית, וזה מכניס אותנו אל ריבוי האינטליגנציות, אז באמת בוא קודם נתחיל מההגדרה, מהי אינטליגנציה רגשית? קודם כל תודה. כן, אנחנו עוסקים באינטליגנציה רגשית, שאולי הנחת המוצא שאם הפוליטיקאים שלנו בארץ ובעולם היו משתמשים ביותר, כנראה כבר היינו מזמן מגיעים לממשלה. בעצם העובדה שאנחנו מדשדשים, אולי הולכים לכיוון של בחירות חמישיות, לא עלינו, רק אומר כמה הייתי מחייב את כל הפוליטיקאים לעבור קורס חובה באינטליגנציה רגשית, כדי להגיע לאיזושהי תקשורת. תבין איזה אבסורד שאנחנו מדברים על תקשורת בין בני זוג, תקשורת בין הורים וילדים, תקשורת שזה הבסיס לכל מערכות יחסים, ובפוליטיקה, בתקופה האחרונה עסוקים במי לא יישב עם מי, מי לא ידבר עם מי, מי לא יעשה עם מי. כאילו, איזה מין אינטליגנציה זאת, איזה מין תקשורת זאת, שכמובן אומרת לנו כמה המצב שלנו, לפי דעתי, הוא בחירה, ואולי זה המקום באמת לדבר על מה זה אינטליגנציה רגשית. עכשיו כבר נתת איזה ספוילר קטן, איזה הקדמה שבעצם זה דבר שאפשר ללמוד אותו. זאת אומרת, זאת לא אינטליגנציה שאתה נולד איתה, אלא אתה רוכש אותה. לגמרי, לגמרי. וזה ההבדל בין אינטליגנציה רגשית לבין האינטליגנציה הקוגניטיבית, שאנחנו יודעים בפירוש היום במחקרים, שאינטליגנציה רגשית היא מיומנות שניתנת לרכישה בהתאם לתרבות שבה אתה גדל ובהתאם למיומנויות שאתה סופג מאז שאתה ילד, וגם אם לא סופגת את זה אתה עדיין יכול לרכוש את זה. זה הבדל בין תכונה ובין מיומנות. וכאן בעצם באה הנקודה להעיר איזושהי סוגיה שליוותה את עולם הפסיכולוגיה הרבה מאוד שנים. תמיד הוויכוח, אני לא יודע אם אתה זוכר בלימודים שלך עוד בתור הראשון, אבל תמיד הוויכוח היה בין תורשה וסביבה, מה בעצם קובע את מבנה אישיות של האדם, ותמיד לקחו את הדוגמה של תאומים זהים שהופרדו מרגע שהם נולדו, ושלחו אותם לסביבה אחרת קוטבית, ובדקו מה בעצם נשאר שם, האם ההתנהגות של האנשים לאורך שנים מושפעת מהסביבה או מושפעת מהתורשה. זהו ויכוח עתיק יומין, שדרך אגב לפי דעתי מגיע לסיומו, כי אנחנו גם את הגנטיקה יודעים שהיא מושפעת סביבתית היום, אפוגנטיקה, אבל בוודאי לגבי האינטליגנציה. אני אקח, יש הרבה מאוד הגדרות לאינטליגנציה, אבל אני אקח הגדרה אחת שהיא רלוונטית מאוד, זו הגדרה של דיוויד וקסלר, כי בהגדרה שלה משתמשים במבחני האינטליגנציה לאורך שנים, כולל עד היום, מבחני ה-WISC-R, Wexler Intelligence Scale Register, מבחני הבשלות לכיתה א', מבחני ההתאמה האישיותית. וכאן אני אקרא תגר על ההגדרה הזאת, ואולי זה מכאן נבין מה זו אינטליגנציה רגשית. דיוויד וקסלר מגדיר ב-1965, ואומר שאינטליגנציה זו היכולת לחשוב בהיגיון, ולפתור בעיות בזמנם ולהתאימם למציאות הקיימת. שזה נשמע על פניו מאוד יפה, מאוד מעניין, אבל אם אתה לוקח את המונח הזה, אז קודם כל לחשוב בהיגיון. מזה נאמר שמי שלא יודע לחשוב בהיגיון הוא לא אינטליגנטי. אז כל האנשים שמגיבים כאילו בצורה לא רציונלית, הם לא אינטליגנטים, כמובן שזה לא נכון, כן? ולחשוב על פתרון ולפתור אותם בעצם המציאות, התאמתם ליום-יום, בואו נבדוק את זה באמת בפועל, ובואו נראה ונגלה שאנחנו, אם לוקחים את ההגדרה הזאת, והיא מהווה את הבסיס למה שנקרא מבחני המשכל או מבחני ה-IQ, אז אנחנו רואים שאנחנו בבעיה. למה? כי אנחנו נראה לעשות מבחני ה-IQ, מבחני המשכל, ולקבל ציון מאוד גבוה, למשל, החל מ-120 זה כבר נחשב מחונן, 140 זה כבר לכיוון של גאון, ולחילופין פחות מ-100, אנחנו רואים על איזשהו, מה שנקרא, פעם קראנו לזה פיגור, היום אנחנו קוראים לזה צרכים מיוחדים. אז לפי ההנחה הזאת, כל מי שצובר ציון גבוה מאוד במנת המשכל, אמור לדעת לחשוב בהיגיון, ולפתור בעיות ולפתור אותם ולהתאימן במציאות. ואתה ואני נסתכל רגע על הילדים שלנו, ונראה תופעה מרתקת. נראה ילד שהוא מבחינת המשכל סופר אינטליגנטי, מציג ציונים נהדרים, יודע לקרוא, יודע לכתוב, יודע לנתח, יודע לעשות אנליזה מאוד יפה, יודע לנתח מחקר, וכשמדובר בחיי היומיום,
שהוא צריך לדעת לצורך העניין, למכור ולקנות אוטו, להחליף בית, להתחיל עם בחורה, או הפך, כן? פתאום מגלים שכלום, שום דבר, בן אדם בשפה של החבר'ה נקרא אבל, וזה נורא מזכיר דרך אגב, שני סרטים שבוודאי ראית אותם, אחד נקרא איש הגשם, עם דסטין הופמן וטום קרוז, כן, על אותו אדם שהוא מצד אחד יש לו חלק גאוני, מצד שני עם פיגור ומה שנקרא לא יכול להסתדר, והשני זה פורסט גם, עם טום הנקס, שגם כן יכולת לראות איזשהו תסמונת כמעט אספרגרית, ויחד עם זה עם יכולת אדירה ניתוחית. מה שאנחנו בעצם מבינים, שהמונח אינטליגנציה על פי וקסלר, לא יכול לתת לנו את התשובות הנכונות. לא יכול להסביר לנו איך אדם שבתחום אחד הוא מאוד אינטליגנטי ובתחום אחר הוא לא. מי שכמובן פתר לנו את העניין, זה חבר טוב של דניאל גולמן, שם הווארד גארדנר, שב-1983 חיבר את הספר מסגרות המוח, Frames of the Mind, ובא ואמר, חבריה, אל תתבלבלו, אל תדברו על אינטליגנציה, תדברו על אינטליגנציות. אינטליגנציות שונות זו מזו, נפרדות זו מזו, ולכן הוא פתר לנו את הסוגיה הזאת, הוא אומר, אדם אחד יכול להיות עם אינטליגנציה נניח מוזיקלית מאוד גבוהה, ובתחום אחר בכלל לא, וכנראה התכוון למוצרט, שמוצרט ידוע בזה שהוא כתב את הרקוויאם, בלי לשנות אפילו תו אחד, אבל ממש לא היית רוצה להיות קונסטנצה, אשתו של מוצרט, מכיוון שהיא גידלה ילד, מוצרט היה ילד מגודל, לא התבגר, וממש לא היית רוצה להיות ון גוך, שהצייר מדהים, אבל סבל מדיכאון מז'ורי קשה. כלומר, ההבחנה המאוד חשובה הזאת, בין אינטליגנציות שונות, כשהאורד גארדנר פיתח אותם, הוא דיבר על 7, היום אנחנו מדברים על 12 אינטליגנציות שונות, ואפילו יש כאלה שיותר, בא ואמר, האינטליגנציות האלה נפרדות זו מזו. הוא גם לא דיבר על המושג שנקרא אינטליגנציה רגשית, הוא דיבר על אינטליגנציה תוך אישית, ואינטליגנציה בין אישית. אז על פי גארדנר יש אינטליגנציה שהיא שלנו, זה מה שאנחנו תמיד קוראים לה אינטליגנציה הרגשית, הוא לא השתמש במונח הזה אינטליגנציה רגשית, הוא דיבר על אינטליגנציה אישית ועל אינטליגנציה בין אישית. תוך אישית ובין אישית. אוקיי. כן, והוא לא קרא לזה אינטליגנציה רגשית, מה שכמובן מוכיח שהאינטליגנציה שאין לו זה אינטליגנציה שיווקית. כיוון שהוא נשאר פרופסור באוניברסיטת הרווארד, אבל לעומת זה החבר שלו, דניאל גולמן, שהיה העורך הפסיכולוגי של העיתון Psychology Today, יש לו את האינטליגנציה השיווקית, והוא הבין שהם לוקחים את שתי האינטליגנציות האלה וקוראים להם שם שהוא כמעט אוקסימורוני. הרי מה משך את האנשים לקרוא את הספר? זה כמעט אוקסימורון, אינטליגנציה ורגש, אבל זה מה שעשה את העניין, זה הפך את זה לבסט סלר. אינטליגנציה ורגש, ובעצם הוא דיבר על אינטליגנציה תוך אישית ובין אישית, רק נתן איזה שם שיווקי ממדרגה הראשונה, וחשבון הבנק שלו שונה מהחשבון של גארדנר. אם אנחנו חוזרים חזרה למהות של העניין, אז כולנו מסכימים שאלה מיומנויות מלמדות. אז מה בעצם יש באינטליגנציה תוך אישית ואינטליגנציה בין אישית? מיומנויות, שרירים. בוא נדמיין שאנחנו במכון כושר פסיכולוגי, כמו במכון כושר פיזיולוגי שאנחנו מאמנים שרירים. מה יש במכון כושר הפסיכולוגי הזה? שרירים כמו אמפתיה, הכלה, הקשבה, תשומת לב, יכולת לדעת לשלוט בדחפים, יכולת לדעת לנהל רגשות, לווסת רגשות, יכולת לדעת לשיים רגשות, יכולת לדעת להבחין באינפורמציה ולדעת לפענח אותה בצורה מדויקת. אם אנחנו לוקחים בכלל מונחים של אינטליגנציה, אנחנו מגלים שיש להם 4 פרמטרים בסיסיים. היכולת לזהות נתונים ולקרוא מפה, אלמנט אחד. היכולת לזהות נתונים ולקרוא מפה מהר, אלמנט שני. כי מה זה שווה אם אני יודע לקרוא מפה, אבל אני לוקח לי שנתיים עד שאני מפענח אותה. היכולת השלישית זה לייצר ביצירתיות פתרונות לסיטואציות האלה. והיכולת הרביעית להפוך כל אירוע טבעי, להזדמנות נהדרת ללמידה ולהתפתחות. אירוע טבעי שקורה. עכשיו, אם אתה לוקח את זה, אז אתה מבין שמי שמפתח את האינטליגנציה הרגשית הזאת,
מי שמפתח את היכולת לקרוא מפה חברתית, מפתח את היכולת הזאת של אמפתיה, הכלה, רגישות, שיום, ויסות, כל הדברים הללו, יכול להסתדר בעולם הרבה יותר טוב, יכול להסתדר בעולם בצורה הרבה יותר יעילה, ומי שיודע גם לזהות את זה בתוך עצמו, לזהות את המודעות העצמית שלו, ולזהות, פה אני לא טוב, פה יש לי על מה לעבוד, יש לי בעיה באסרטיביות, יש לי בעיה ב... אני או תוקפן או מתקפל, יש לי בעיה במודעות עצמית, אני לא קורא מפה הרבה פעמים טוב, אני יכול לעבוד על זה, אז מבחינת העניין הוא יכול להתפתח. למה אני מביא את כל מה שאני מביא? אז זהו, אז זה בדיוק מה שאני רוצה לשאול אותך לגבי פוליטיקאים. הלוואי והפוליטיקאים היו מבינים את זה. אז הפוליטיקאים יודעים לקרוא מפה. זהו, שהפוליטיקאים חושבים שהם יודעים לקרוא מפה. בוא נחשוב לרגע, אם אתה יודע לקרוא מפה, עברנו ארבע מערכות בחירות, נכון? פוליטיקאי שיושב יודע שהרעיון הוא להגיע למצב כזה, שאנחנו, מה שנקרא, נגיע למצב של הקמת ממשלה. אז אם אתה יודע לקרוא מפה, אתה אומר לעצמך, רגע, אז אני אתקשר, אני אתגמש. בסופו של דבר, אני שליח ציבור. אבל אם אני עסוק במה שנקרא, מה שאני קורא באגו שלי, הם לא יגידו אגו, הם יגידו, אני נאמן לציבור שבחר בי. ככה הם יגידו את זה, כן? ואני לא יכול לשבת עם, ואני לא יכול לדבר עם, ואני לא יכול לתקשר עם. התוצאה היא מה שאתה רואה, שאנחנו בפעם הרביעית נתניהו מנסה להרכיב ממשלה ולא מצליח, ועוד פעם, אני לא מביא שום דעה פוליטית פה כרגע, אני מנתח את זה כאיש מקצוע, ואתה רואה איך אנשים נלחמים על אגו, ולא מאפשרים קיום ישיבת ממשלה, אין תקציב, אין שר משפטים, המערכת תקועה. מערכת תקועה... אני אשאל אותך שאלה, פרופסור ירון זיו, בוא נכניס למשוואה הזאת גם אתיקה ומוסר. איך הם מתכתבים עם האינטליגנציה הרגשית? כי יש קשר ביניהם. ודאי, ודאי. כי אחד מהדברים של קריאת מפה, חלק מלקרוא מפה, זה לקרוא גם מפה מוסרית. לקרוא מפה אתית. בוא ניתן לדוגמה למי שכן ידע לקרוא את המפה. אוקיי? אני רוצה לתת דוגמה לפוליטיקאי שידע לקרוא את המפה מצוין. זה יצחק רבין, זיכרונו לברכה. כן? ברגע שרק חשדו, אפילו לא הוכיחו, ברגע שרק חשדו, שלאה רבין, זיכרונה לברכה, היה לה חשבון דולרים בארצות הברית. אז אתה אומר שיצחק רבין, למשל, כן, יש לו אינטליגנציה, הייתה לו אינטליגנציה רגשית ואתיקה. ואתיקה מוסרית, כן, אתיקה מוסרית. הוא ידע לבוא, לקחת אחריות ולהגיד, אני לא אמשיך להישאר על הכיסא, כשיש איזשהו חשד למשהו. זו אתיקה, זה מה שאנחנו מוצאים. בואו ניקח לדוגמה ש... מסכמים עם מישהו משהו, כן? אתה מסכם עם מישהו משהו, אחר כך מתגיע שאתה לא עומד בהסכם. הרי זה אחת הטענות הגדולות שהיו מול נתניהו, עוד פעם, אני לא קובע עמדה, שלא משנה איזה הסכם קורה, הוא מפר אותו. אז יש בזה טעם לפגם, אני כבר לא מדבר על הדברים האחרים, לגבי אתיקה ומוסר, שוחד, אני לא נכנס לזה, אני נכנס לעובדה שפוליטיקאי חייב להיות כמנהיג, להציג נקי כפיים, להציג יושרה, כן? אני יכול לתת דוגמה למישהו שמה שנקרא באמת סובל מזה, וזה בני בגין. עוד פעם, בלי קשר לדעות פוליטיות. האיש ישר, אתה לא יכול להביא ברבר. הרבה פעמים אולי בגלל זה הוא לא מסוגל להתגמש קצת כל כך, אבל באמת לאינטליגנציה רגשית, אז זה עניין של מה שנקרא יחסיות. אם אתה יותר מדי ביושרה קיצונית, אז אתה לא מסוגל להתגמש לכיוון של להגיע לאיזושהי תקשורת. ואם אתה כל כך מתגמש, עד שאתה מאבד לחלוטין את עמוד השדרה שלך, אז אתה לא מייצג נכונה את הערכים שאתה נמצא בהם. כלומר, יש פה איזו אומנות מאוד יפה, שצריך ללמוד אותה לגבי מושג הפשרה, מושג הגמישות, מושג התקשורת, עד איפה אני נאמן למה שאני, מה שנקרא הערכים שלי, ועד איפה עם הערכים שלי, עדיין אני יודע לקרוא מפה של עכשיו כמו שכרגע, ולהגיד, אני מתגמש. אני מתגמש. אני יודע שלא האגו ינהל אותי. אני רוצה לתת עוד דוגמה, דרך אגב, עוד דוגמה, שאלת אותי על אתיקה. אני לא יודע אם הרבה מכירים את הסיפור שאני הולך לספר אותו. אני אוהב מאוד אוטוביוגרפיות של פוליטיקאים, לכן אתה יכול לרעיין אותי על זה. כן?
אחת הדוגמאות היפות זה על גולדה מאיר זכרו לברכה. גולדה מאיר הייתה ממש דוגמה ומופת לאתיקה. היא הייתה נשואה לבעל בשם מוריס, והם היו נשואים. יום אחד באה למוריס ואמרה לו, מוריס, תקשיב, אני רוצה לשחרר אותך מחוזה הנישואים שלנו. כי אני, את האמת, אני נשואה לעם ישראל. אני מחוברת למחויבות הציונית שלי, ואני לא באמת נמצאת בתוך הקשר הנישואים שלנו. חבל שתסבול, מגיע לך מישהי שתהיה יחד איתך כפי שאתה רוצה. בעיניי זה סיפור מדהים. היא לא ניסתה לעשות גם וגם. היא, כשהיא קלטה באמת איפה הלב שלה נמצא, היה לה מספיק יושרה, מספיק אינטגריטי, לבוא ולהגיד לבעלה, בוא נשתחרר מהחוזה, כי הלב שלי נמצא במקום אחר. זו דוגמה נהדרת לאתיקה של פוליטיקאים, בעיניי. אז בעיניי, אינטליגנציה רגשית זה מיומנות הכרחית לכל מי שנמצא בפוליטיקה, ולדעת איך מצד אחד לשמר ערכים, ויחד עם זה לא להפוך את עצמך לנוקשה ברמה כזאת, שאתה בסופו של דבר לא יכול להתחבר. איך אומרים? הר והר לא ייפגש, אבל בני אדם כן. אז אם אדם הוא נוקשה עד כדי כך, והדבר הכי משמעותי זה רק ערכים, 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 אז זה אולי יפה, אבל זה לא מראה על אינטליגנציה רגשית גדולה. כן? כי גם אבא שלי היו לו ערכים, ערכים, ערכים. אבל ברגע שאם ברגע שהוא תפס אותי משקר כמו ילד, כן, וילד שמשקר, והיה לו ערך של אמת, אז להכניס לי סתירה הזו, או להצליף לי בחגורה, זה לא בדיוק אינטליגנציה רגשית. הוא יכול היה ללמד אותי איך להגיד אמת, ולא לשקר, בצורה קצת אחרת. אז הוא היה נורא נאמן לערכים שלו, אבל הוא לא ידע להשתמש באינטליגנציה רגשית. מה אני אגיד לך, פרופסור ירון זיו? אני חושב שהפוליטיקאים שלנו צריכים ללמוד להקשיב, זה דבר ראשון, ובאמת כמו שאתה אומר, לא אזיק להם לעבור הכשרה. אגב, זה דבר שאני כאיש מדע המדינה, אני תמיד אומר, זה טוב שיש לך תואר אקדמי, תמיד טוב שיש לימודים מקדימים לשליחות ציבורית, אני לא בעד אלה שבאים בלי ידע, אומרים לי, אני אסתדר, אני יכול, כמו ההוא, אני מעדיף שיבואו, אבל מה שיותר חשוב זה הכשרה לקראת התפקיד. ובהכשרה לקראת התפקיד, צריך ללמוד מעבר למה שלומדים על החוק, גם אתיקה, מוסר, וכמו שאתה אומר, אינטליגנציה רגשית, שזה אפשר לרכוש ולהתאמן עליו. אפרופו המקצוע שלך, אני מזכיר לכולם שאתה היית עורך בכל ישראל, את זה הייתי מחייב גם שדרנים ומראיינים. כי אם אתה מסתכל על הפרשנים הפוליטיים שמתראיינים, אף אחד לא מצליח לגמור משפט. אף אחד לא מצליח לסיים משפט אחד שנכנסים לדברים שלו. זה הופך להיות מה שאנחנו אומרים קקפוניה. אחד מתערב בשני כדי להוכיח, הנה יש לי מה להגיד, אני יודע יותר מכולם. גם אותם הייתי מחייב ללמוד אינטליגנציה רגשית. וזה המקצוע שלך, אז אתה יכול להגיד לחבריך, דודי, תלכו ללמוד אינטליגנציה רגשית. יש להם עוד הרבה מה ללמוד. תודה רבה לך. אני מאוד מודה לך, תודה רבה.